שלום, שמי אבישי לידור, קבלן שיפוצים רשום, בן 56. יש לי בערך קרוב ל-40 שנות ניסיון בתחום של הבנייה. העסק שלנו קיים משנת 97. אני באופן אישי מתמחה מהיסודות ועד לגג. עברתי את הכל, הייתי קבלן בארצות הברית כ-14 שנה. אנחנו מתעסקים בכל תחומי הבנייה, יש לי פה צוות שאם נחבר ביחד את שנות הניסיון, הייתי אומר שיש לנו איזה 150 שנות ניסיון של עבודה. את כל זה אנחנו פשוט מביאים לתוך העבודות שלנו. פיתחנו די רגישות לתהליך השיפוץ. אנחנו בעצם מנסים לחסוך מהלקוח בצורה מאוד מאוד פשוטה ועניינית, כמו שבסמל שלנו, את התהליך. זאת אומרת, אנחנו מנסים להקל עליו, ליצור מצב שבסופה של העבודה, גם אנחנו וגם הלקוח, שנינו נהיה מרוצים מהתוצאה הסופית. הדברים הכי חשובים לי קודם כל זה אמינות. זאת אומרת, אם נתתי תאריך יעד, זה הולך להסתיים בתאריך הזה. אני בעברי הייתי אומן, צייר. אני רואה טעויות ומזהה דברים שאין צורך אפילו לדבר איתי, ואני מתקן אותם מבעוד מועד, לפני סיום העבודה. החומרים שאנחנו עובדים איתם זה חומרים עם תו תקן. אנחנו לא מנסים לחסוך בעלויות, להביא חומרים זולים, כי בסופו של דבר זה מתנקם בנו. ועניין האחריות, אנחנו מגבים את העבודה הזו באחריות של מספר שנים, אז שווה לנו באמת לעבוד עם חומרים טובים ולגמור את זה פעם אחת כמו שצריך. אבישי, החלטנו לקחת אותו אחרי כמה המלצות שקיבלנו, ראינו גם את העבודות שהוא עשה במקומות אחרים. בינתיים הכל הולך בדיוק לפי התוכניות, כולל מבחינת לוחות הזמנים, השינויים שהכנסנו תוך כדי, הכל נענה בצורה מצוינת. צוות מאוד מקצועי, יש את כל האנשים שצריך, את כל סוגי בעלי המקצוע שנדרשים, נמצאים, תמיד זמינים ובזמן, מומלץ בחום רב. אם אתם לקראת שיפוץ או מחשבה אפילו על שיפוץ, אתם יכולים בהחלט לעזר בנו, גם לבצע את העבודה, גם ייעוץ. אתם מוזמנים להתקשר, לעזור לכם בכל מה שתרצו.